כשבישראל מתחילים לעשות חושבים על ההישגים הנמוכים של הספורטאים שלנו באולימפיאדת לונדון, בבריטניה מה שמעסיק את האנגלים חוץ מהתחרויות היא הדוקסית מקיימברידג', הלוי קייט מידלטון, שכל הופעה שלה ביציעים לעתים מעוררת עניין יותר אפילו מהמשחקים עצמם. We have our stylist here in the audience, Eric Himmel. What do you think of Kate Middleton, Eric? I mean, who couldn't love her? Right. She's fabulous. She's amazing. What are some of the things she's doing absolutely right? She's doing everything right, but what I love about her is that she mixes high and low, so it's not all expensive stuff. קייט מידלטון נבחרה למתלבשת הטובה בעולם לשנת 2012 של המגזין Vanity Fair. כל הופעה שלה ביציעים מסיטה את עיני הצופים מהמגרש לכיוונה. כשמידלטון והנסיך וויליאם נפגשו עם משלחת הספורטאים האוסטרלית, הז'קט האדום של החברה זרה שלפשה מידלטון אזל מהמדפים תוך שעות. גם כשהנכדה של המלכה, הנסיכה זרה פיליפס, התחרתה ברכיבת סוסים באולימפיאדה, המצטרפת האחרונה למשפחת המלוכה הבריטית הצליחה לגנוב לה את ההצגה מהיציע. אז מסתבר שאולימפיאדת לונדון 2012 היא לא רק ספורט, בשביל הנשים האנגליות, היא גם סיבה להתעדכן בענייני האופנה.